היי, כאן נירית מסטודיו מלכי שוארט, ואתם מוזמנים לסרוג איתי ריבועי גרני פשוטים מחוררים, שנסרגים בטכניקה שמטשטשת את מקום הסגירה שלהם. ניתן עקרונית להגדילם ככל שתרצו, ופה לצידי מונחת בעצם שמיכה שאני סורגת ממש בימים אלה. היא מורכבת מריבועי גרני שבכל אחד מהם 11 סיבובים, והם מתחברים זה לזה תוך כדי סריגת הסיבוב האחרון שלהם. בסרטון הזה אנחנו נסרוג ביחד 4 סיבובים ונחליף צבע פעם אחת. בסרטון המשך אני אדגים איך מחברים את הריבועים של השמיכה ביחד. אם תרצו ללמוד כיצד לתכנן שמיכה מא' עד ת', החל מההתלבטויות באשר לגודל, בחירת צבעים, חישוב החומרים ועוד, אתם מוזמנים לקרוא את יומן השמיכה שלי בבלוג באתר שלי. הוא ילווה את סריגת השמיכה הזו לאורך כל התהליך. לינק לבלוג תוכלו למצוא בתיבת תיאור הסרטון. את השמיכה אני סורגת מחוטי האברידי אנטי פילינג של הימלאיה במסרגה 5 מילימטרים, וגם ההדגמה תעשה בחוט הזה. אתם יכולים לראות שעשיתי בעצם שימוש בשני סוגי חוטים. אחד זה אברידי סופר לוקס והשני אברידי בייבי לוקס. הם שניהם בעלי אותם מרכיבים. בשניהם יש 100 גרם, 250 מטרים, ואמורים לסרוג אותם במסרגה 4 מילימטרים, אני סרגתי במסרגה 5 מילימטרים, וזו המסרגה שאני ממליצה לטקסטורה הזו ולתפר הזה. מעבר לזה כדאי להצטייד בסמנים, מחט להחבעת החוטים ובמספריים. בואו נתחיל לסרוג. את הסיבוב הראשון נתחיל בטבעת קסם, כל אחד יעשה את זה איכשהו מכיר ואוהב. ונוסיף עוד שתי עיני שרשרת שמהוות עמוד, ולכן אנחנו נסמן את עיני שרשרת העליונה השנייה, משום שלשם אנחנו נתחבר בסיום הסיבוב הזה. ועכשיו נוסיף עוד שני עמודים לתוך הטבעת, אחד ושניים. ועכשיו אנחנו נסרוג שתי עיני שרשרת ו3 עמודים, ונחזור על זה 3 פעמים. שתי עיני שרשרת ו3 עמודים לתוך הטבעת. 1, 2, 3, וזו הייתה החזרה הראשונה. שתי עיני שרשרת, ושוב 3 עמודים. וזו הייתה החזרה השנייה. שתי עיני שרשרת, ושוב 3 עמודים, שיעבו את החזרה השלישית והאחרונה שלנו. נמתח את זנב טבעת הקסם ונסרוג עין שרשרת אחת וחצי עמוד להיכן שמוצב הסמן שלנו. קיבלנו בעצם 4 קבוצות של 3 עמודים, וביניהם 3 פינות של 2 עיני שרשרת, ופינה אחת שמכילה עין שרשרת אחת וחצי עמוד אחד. אז זה היה הסיבוב הראשון. הוצאתי את הסמן שהיה לנו, וכעת אנחנו ניגש לסיבוב השני. אנחנו נסרוג 3 עיני שרשרת שמהוות עמוד, ונסמן אותן בסמן. משום שלכאן אנחנו סוגרים את הסיבוב בסיומו. וכעת לרווח אין שרשרת חצי עמוד, לרווח הימני האחרון שסרגנו בסיבוב הקודם, נסרוג 2 עמודים. 2 העמודים האלה יחסו גם את חצי העמוד שאיתו סגרנו את הסיבוב, כך שלא יראו אותו. זה מה שמטשטש את הסגירה. ועכשיו אנחנו נחזור על הרצף הבא 3 פעמים. נדלג על 3 העמודים הבאים
ונסרוג ישר לרווח שתי עיני שרשרת הבא, שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת, שלושה עמודים. עמוד ראשון, עמוד שני, עמוד שלישי, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים נוספים. ושלוש. ושוב נדלג על שלושת העמודים הבאים, נלך לרווח שתי עיני השרשרת הבא ונסרוג שם שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת סליחה, ושלושה עמודים. אז אלה היו שלושת העמודים, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים. שתיים ושלוש. שוב נדלג על שלושה עמודים ולפינה הבאה שלושה עמודים, זה השני וזה השלישי, שתי עיני שרשרת ועוד שלושה עמודים. שתיים ושלוש. אז חזרנו שלוש פעמים על הרצף הזה. עכשיו אנחנו נדלג על שלושת העמודים ונסרוג עוד שלושה עמודים לרווח הראשון בו התחלנו לסרוג בתחילת הסיבוב. עוד שלושה עמודים. ואנחנו נסיים באותו האופן כמו שסיימנו את הסיבוב הקודם, עם אין שרשרת אחת ועם חצי עמוד אחד שיסרג לעין השרשרת השלישית שאיתה פתחנו את הסיבוב. תמיד תקפידו לא לסרוג רק תחת חוט אחד, כי זה מייצר חור כמו שאתם רואים, אלא תחת שני חוטים בצורה כזו. וכך סיימנו את הסיבוב השני. יש לנו פה בעצם ארבע פינות, אחת, שתיים, שלוש וארבע. בכל מקבץ כזה יש לנו שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים, פעם ראשונה, פעם שנייה ופעם שלישית. ובמקבץ האחרון יש לנו שלושה עמודים, אין שרשרת וחצי עמוד, ועוד שלושה עמודים שהעמוד הראשון שבהם הוא בעצם שלוש עיני השרשרת. אז זה היה הסיבוב השני. בסיבוב השלישי נתחיל שוב עם שלוש עיני שרשרת. נסמן את עין השרשרת השלישית, היות ושלושת עיני השרשרת האלה מהוות עמוד, בדיוק כמו שעשינו עד עכשיו. ונסרוג שוב, כמו בסיבוב הקודם, לרווח האחרון מהסיבוב הקודם, לרווח של עין השרשרת וחצי העמוד, עוד שני עמודים. רק אני אסדר את הסמן שיהיה לי פה נוח. עמוד אחד ועמוד שני. נדלג על שלושה עמודים ונסרוג לרווח שבין שלושת העמודים האלה לשלושת העמודים הבאים שלושה עמודים. אחד, שניים ושלושה עמודים. שוב נדלג על שלושת העמודים הבאים, ובפינה של הריבוע הראשונה אנחנו נסרוג כמו שסרגנו בסיבוב הקודם, שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים. שלושה עמודים, זה הראשון, שני, שלישי, שתי עיני שרשרת ועוד שלושה עמודים. אני עוצרת רגע כדי להראות מה שהיה בעצם החזרה הראשונה שלנו. החזרה הראשונה שלנו היא משלושת העמודים הללו ועד סיום הפינה. אנחנו סרגנו בין
שני מקבצים של שלושה עמודים מסיבוב קודם, שלושה עמודים. ובפינה סרגנו שוב שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת, שלושה עמודים. אתם יכולים לראות שבעצם אנחנו לא סורגים על גבי עמודים מסיבוב קודם, אלא רק ברווחים שנוצרים ביניהם. ברווח בין שני מקבצים כאלה שלושה עמודים, וברווח בפינות אנחנו נסרוג את הפינות שלנו, שהם תמיד יהיו שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים. אז שוב, אחרי החזרה הראשונה אנחנו נחזור עליה עוד פעמיים, סך הכל שלוש. אז החזרה השנייה תתחיל כאן, ברווח בין שני מקבצי העמודים, שלושה עמודים, זה אחד, שניים ושלושה, ופינה, שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת, ועוד שלושה עמודים. ובזה אנחנו בעצם מסיימים את החזרה השנייה. חזרה שלישית, שוב, נלך לרווח בין שני מקבצים של עמודים, אחד, שניים ושלושה, ובפינה הבאה, שלושה עמודים, אחד, שניים ושלושה, שתי עיני שרשרת, ועוד שלושה עמודים. גמרנו שלוש חזרות. נסיים עם שלושה עמודים ברווח הבא, בין שני מקבצים. ונלך לפינה הראשונה, ששוב הייתה פינה לא מלאה, כי התחלנו בעצם רק עם שלושה עמודים. אז נוסיף לכאן עוד שלושה עמודים, אחד, שניים, ושלושה, ונסיים עם אין שרשרת וחצי עמוד. אבל זה בתנאי שאנחנו רוצים להמשיך ולסרוג באותו הצבע. אם אני רוצה לסיים ולהחליף צבע כמו שאני אדגים כאן, אני אוסיף עוד עין שרשרת, זאת אומרת ששוב יהיו לי שתי עיני שרשרת כמו שהיו לי בכל שאר הפינות, ואני אסיים עכשיו לעין השלישית, אבל הפעם בעין שטוחה. אם הייתי ממשיכה עם אותו הצבע, הייתי מסיימת עם עין שרשרת וחצי עמוד. אבל אם אני רוצה להחליף צבע, סרגתי שתי עיני שרשרת ועין שטוחה. עוד עין שרשרת לביטחון, אני אגזור ואשאיר משהו כמו 10 סנטימטרים, ושלוף מתוך התפר. אז קיבלנו כאן בעצם 4 פינות, 3 של 3 עמודים, 2 עיני שרשרת, 3 עמודים, ראשונה, שנייה ושלישית, ועוד פינה אחת שמורכבת משלוש עיני שרשרת שמהוות תחליף עמוד, ועוד 2 עמודים, 3 עמודים, ובמקרה הזה 2 עיני שרשרת ועין שטוחה, מכיוון שאני רוצה לסיים ולהחליף צבע. אם הייתי ממשיכה באותו הצבע, הייתי שוב מסיימת עם עין שרשרת וחצי עמוד. עכשיו אני הולכת למקום אחר. אני אתמקם בפינה הזו, שרירותית, אני יכולה להתמקם בכל אחת מהפינות האחרות, לא כדאי בפינה שאיתה אנחנו סיימנו. ובואו נראה איך אנחנו סורגים את הסיבוב הבא. את הסיבוב הרביעי הבא, אנחנו נתחיל לסרוג בצבע אחר, וניצור סליפ נוט. אני לוקחת את החוט הקצר ומחזיקה ביד ימין, מעליו מניחה את החוט הארוך ומכניסה פנימה ויוצרת מעין לולאה. כשאני אוחזת בשני קצוות החוטים ומושכת. אפשר לעשות את זה כל אחד בדרך שמכיר ואוהב, אין שום בעיה. ולהתחבר בעין שטוחה לאחת מהפינות של הריבוע, עדיף לא הפינה שבה אנחנו סיימנו. וכמו בכל סיבוב, גם זה וכל הבאים אחריו יתחילו עם 3 עיני שרשרת, שנסמן בהם את העין השלישית, משום שהיא המקום שאליו אנחנו נסגור את הסיבוב הזה.
וזה נחשב עמוד אחד, ואנחנו נוסיף עוד שני עמודים לאותו המקום, לאותה הפינה. ועכשיו, בכל רווח שיש לנו בין קבוצת שלושה עמודים, אנחנו נסרוג שלושה עמודים. זו קבוצה אחת וזו קבוצה הבאה לרווח הזה. זו קבוצה הבאה אחריה וזו הבאה אחריה לרווח הזה. אז יהיה לנו פה שלושה עמודים ופה שלושה עמודים. אחד. שניים. שלושה. אחד. שניים. ושלושה. הגעתי לפינה, בפינה אני תמיד אעשה אותו דבר, אני אסרוג שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים. אחד, שניים ושלושה עמודים. שתי עיני שרשרת ועוד שלושה עמודים. וכאן אני בעצם סיימתי את החזרה הראשונה שלי. החזרה הראשונה מתוך שלוש כוללת בעצם שלושה עמודים ברווח בין שתי קבוצות ראשונות, שלושה עמודים ברווח בין שתי הקבוצות הבאות, ובפינה שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת, שלושה עמודים. זו חזרה אחת, אנחנו נחזור על זה כל אחד בנפרד עוד פעמיים, זאת אומרת סך הכל שלוש, ואז נמשיך לסרוג את הצלע האחרונה ביחד. סיימתי לבצע את שלושת החזרות, וכעת מה שנשאר זה לסרוג שלושה עמודים לרווח הזה, שלושה עמודים לרווח הזה, ולסיים את הפינה. שזה אומר לסרוג שלושה עמודים, ועוד שרשרת וחצי עמוד. בואו נעשה את זה ביחד. אז שלושה עמודים לרווח הזה. ושלושה עמודים גם לרווח הבא. וכדי להשלים את הפינה הראשונה, שלושה עמודים לאותו מקום. אין שרשרת וחצי עמוד למקום המסומן. עכשיו עוד פעם חצי עמוד בתנאי שאני ממשיכה לסרוג באותו הצבע. אם הייתי מחליפה צבע, הייתי סורגת כאן במקום אין שרשרת וחצי עמוד שתי עיני שרשרת, ועין שטוחה לעין השלישית ומסיימת בעוד אין שרשרת אחת לביטחון, כמו שעשינו בסיבוב הקודם. ומכאן ואילך אנחנו ממשיכים באותו האופן. תמיד הפינות יראו בדיוק אותן פינות, כלומר שלוש פינות של שלושה עמודים, שתי עיני שרשרת, שלושה עמודים. פינה כזו, כזו וכזו, אלה שלושת הפינות. הפינה הראשונה תמיד מתחילה בעצם באופן חלקי, עם שלוש עיני שרשרת ועוד שני עמודים, ומסתיימת עם שלושה עמודים ועוד או עין שרשרת וחצי עמוד אם אנחנו מסיימים באותו הצבע, וממשיכים באותו הצבע את הסיבוב הבא. או אם אנחנו רוצים להחליף צבע בשתי עיני שרשרת ועין שטוחה לעין השלישית מתוך השלוש שמהוות את העמוד הראשון. בכל סיבוב תתווסף עוד קבוצה של שלושה עמודים על כל צלע, מכיוון שבכל פעם אנחנו סורגים את הקבוצות האלה בין שתי קבוצות מהסיבוב הקודם. וכך בעצם אנחנו נמשיך לסרוג עד לגודל המבוקש, או במקרה של השמיכה שלי, עד שאני אגיע לסיבוב ה-11 על פי ההוראות שמפורטות באתר.